שלום לכולם, אני רוצה היום להציג בפודקאסט שלנו את אולג אלחזוב, חבר יקר, הבעלים של נדל"ן TV, מלווה משקיעים, אנליסט של נדל"ן. שלום אולג. שלום אדון ברטוב. מה שלומך יקירי? מצוין, כיף שאני כאן. גם לי כיף מאוד, אני ממש שמח שזה קורה. אנחנו ככה קיווינו לעשות את זה כבר די מזמן, והנה זה בסוף יוצא לפועל. אני רוצה רק להסביר או להגיד שהיום השיחה הזאת הולכת להיות לא רק דיאלוג, אלא טריו. מי שהולך לדבר איתנו כאן, שהוא גם נמצא, הוא עורך הסאונד, זה יד ימיני, מהנדס הבניין, ראש מערך מלווה המשקיעים של חברת פרופרטים, מר לירון קמאו. שלום לירון. אהלן חיים, אהלן אולג, נעים מאוד לכולם, כיף להיות פה. איזה כיף שאנחנו הולכים לעשות איזה מין שיחה כזאת, טריו כזה. לצערי אנחנו לא נראה את הפנים היפות שלך לירון, אבל אתה יודע, גם דידי הררי אמר ש20 שנה הוא היה מאחורי הקלעים, וברגע שהוא גם יצא לטלוויזיה, אז כנראה שזה היה פחות טוב. אז אנחנו יודעים להגיד שגם הקטע הזה של הרדיו החברתי הראשון, שבו אנחנו מקליטים את המקום הזה, יש גם משהו אותנטי, בזה שאפשר לדבר רק עם מיקרופון. נכון, אני, בתכלס אני מאוד אוהב מצלמות, אבל אם אני רגע לוקח את זה לתחום שמאוד קרוב לליבי, שזה כדורגל, אני תמיד אמר, וגם אמרו עליי, אני שחקן של מאמן, מה שצריך, אני צריך להיות על הספסל, אני צריך להיות על המגרש, אני צריך להיות שוער, בלם, חלוץ, הכל בסדר, לירון יעשה הכל, מה שצריך. היום אני קצת בעריכה מאחורי הקלעים, ואם אני צריך להיות פה, אז כנראה שזה הכי טוב. ואני מקווה שזה יוקלט כמו שצריך, אם ישמעו צפצופים וזה, אז אני אשם. הכל בסדר, אף אחד לא אשם, אנחנו עושים את הכי טוב שאנחנו יכולים. אולג, כן. בוא רגע, ספר מה זה בכלל נדל"ן TV. אוקיי, אני מתווך לשעבר, התעסקתי בתחום המגורים, הייתי מתווך מקומי בעיר חדרה, התחלתי לפני 6 שנים, כשחדרה בדיוק התחילה להתפתח, כולם אומרים שהתחלתי בזמן, ליוויתי, הכלסתי, מכרתי דירות יד ראשונה, מכרתי דירות יד שנייה, הגיעה הקורונה. נכון. הגיעה הקורונה, העולם הווירטואלי יותר קרץ לי, רציתי להפוך להיות יותר גלובלי, נתתי שירות רק בעיר אחת, רציתי להיות יותר חשוף, יותר מודע, ומשם, איך מרק צוקרברג אמר פעם אחת, כל רעיון מתחיל, אבל הוא מסתיים אחרת ממה שהוא התחיל. אז ערוץ הנדל"ן אומנם התחיל כרעיון מסוים, והתפתח עם הזמן, בזמן קצוב של 3 שנים בלבד, לפלטפורמת מסחר רצינית ומיוחדת בין משקיעים ליזמים בישראל. אני כל כך שמח שהדבר הזה קורה, כי אני חושב שיש המון ערך שאתה מביא בין המשקיעים ליזמים. זה לא רק משהו שיווקי, זה לא רק משהו מסחרי, אלא יש פה גם ניתוח, יש פה אנליזות. בוא תסביר מה בעצם אנחנו יכולים לראות בערוץ הזה. אוקיי, מאז הקורונה, פוסטים ממומנים זה דבר שהקהל הישראלי רואה המון ברשתות החברתיות. הוא רוצה היום לרכוש תוכן, הוא רוצה ידע, הוא רוצה ערך, והיום הפרסום נייטיב נכנס בהדרגה ומשתלט על עולם הרשתות החברתיות. מה זה פרסום נייטיב? פרסום נייטיב זה היום לדבר לאנשים בגוף שלישי, לתת להם תוכן, ערך והרבה ידע, ורק אחרי זה אולי לגרום להם להשאיר לך פרטים. זאת המטרה, זה הפרסום. זאת אומרת, קודם כל נתינה, ואחרי זה, ברגע שהלקוח מבין, יודע, רואה, הוא בכיף שלו מחליט בדיוק, כן או לא להשאיר פרטים. בדיוק, היום כל הדף פייסבוק שלו, כל הדף בית שלו, בגלילה, הכל היום ממומן. כן. ממומן. זה נכון, אנחנו רואים את זה שלפני 3-4 שנים האורגני היה הרבה יותר חזק ככל שעובר הזמן. אגב, במקום הזה אני רוצה להגיד שאני חושב שאחד היתרונות או הברכה שלנו, שלי, של פרופרטים, של החברות שלי, זה שהרבה יותר, הלקוחות, המעגל הראשון הוא הרבה יותר חזק, המעגל השני הוא הרבה יותר חזק, החברים של החברים, האנשים שאיתך, הסוכן ביטוח, העורך דין, האדריכל, השמאי, החברים הכי קרובים, המשפחה, כי מה לעשות, היום להגיע להיות חשוף, זה המון כסף בפרסום הממומן, מה שלא היה פעם,
ואני חושב שהחברות האלה שיצליחו באמת, אלה אותן חברות שיודעות לעשות את הנטוורקינג הנכון, בין אישי, האחד על אחד, או כאלה שיודעים להקים פלטפורמות יותר חזקות, קהילות. לירון, אתה אוהד של מכבי חיפה, אני יודע להגיד שעשרות של חברים מהכדורגל, מעולם הכדורגל, הבאת להשקעות, בדיוק מהמקום הזה. נכון, בדיוק מהמקום של, בסופו של דבר גם, אנשים יודעים, אנחנו לא נמציא את אמריקה שנגיד עכשיו שהעסקאות הטובות, אם זה בדירות, אם זה בקרקעות, אם זה באמת בכל דבר, זה תמיד מגיע קודם כל למעגל הקרוב, לחברים, למשפחה, לחברים של המשפחה, שם זה נגמר. מה שצריך ממומן, שאולג הזכיר, זה הדברים הפחות טובים, השאריות, מה שלא נשאר. מאחורי כל תופס ממומן צריך להיות קהילה אורגנית. ברגע שבן אדם ב4 שנים האחרונות רואה בלי הפסקה ממומן, הוא משאיר פרטים, אבל הוא רוצה לחקור מאחורי הקלעים למי הוא משאיר פרטים. אם מאחורי האדם הזה אין חשיפה אורגנית, אין סיסטם, אין ערוץ שמשדר את מה שהוא עוסק, את מה שהוא עושה, את מה שהוא עוזר. אז ממילא הליד הזה נהיה קר. חד משמעית. הלקוח הזה לא רלוונטי. אני מסכים עם שניכם, מי שקרוב לצלחת אוכל ראשון, ובדרך כלל העסקאות הכי טובות הן נמצאות, סליחה שאני זה, אצל היזמים, אצל עורכי דין, אצל השמאים, אצל המתווכים. בסוף העסקאות הטובות מגיעות למעגל הראשון, למעגל השני, ומה שאולג אולי מנסה לעשות, זה לחשוף עוד יותר אנשים לעסקאות... יש 18 מיליון יהודים בעולם היום. נכון. 8 מיליון בארץ, 10 מיליון בקהילות בחול. נכון. צופות בי היום 13 מדינות כבר. מדהים. כולם דוברים בשפה העברית, כולם רוצים לרכוש קרקעות בארץ הקודש. נכון. והמטרה זה להפגיש בין היזמים למשקיעים, שלא יהיה מתווכים ביניהם. שהמשקיעים היום, סתם לדוגמה, רוצים לקרוא ניוז, דיברתם על ספורט, אז אתר וואן, זה אתר חדשות, אתר תוכן של ספורט, דה מרקר של המניות, גלובס, ישראל היום וכו'. היום הכל נרכש דרך תוכן, מדברים לאנשים בגוף שלישי, מקרבים אותם, נותנים להם ערך, ידע, ואז הם מתחילים לרצות להיפגש איתך. קודם כל. יפה מאוד. אני רוצה שנדבר על כמה דברים. אחד, זה גיוס הון. תראו, היום הכסף הרבה יותר יקר, זה משהו שאנחנו מדברים עליו הרבה. אנחנו מדברים הרבה שהרבה אנשים, בעיקר החבר'ה הצעירים, חיילים המשוחררים, הזוגות הצעירים, ואני לא יודע אם אתם יודעים, אבל בחדרה, או יותר נכון, חדרה צפונה, אשדוד דרומה, גיל הנישואים הוא קטן יותר. זאת אומרת, מתחתנים באזור הגילאים 24 עד 26, 7, בעוד שאם נסתכל על, די ברור, על מרכז הארץ, על השפלה, אנחנו נראה שהגילאים הם הרבה יותר מאוחרים, לפעמים גם לא מתחתנים בכלל, או אפילו לא חיים בזה. אני מהפריפריה, התחתנתי בגיל 24. כן, זהו, זה צודק. ככה זה בפריפריה, יש פחות אנשים, פחות אופציות בטינדר, זה... פחות פומו. פחות פומו. נכון? נראה לי שהטינדר עוד לא הגיע אלינו. אז זה בכלל. ויש גם עניין של מסורת, יש גם עניין של... לא ניכנס לעניין הזה, אבל בוא, תראה, כשאתה התחלת להיות מתווך לפני 6 שנים, אפשר היה לקנות דירה, כי אני יזם בחדרה הרבה מאוד שנים, כבר מעל 13 שנה, שאנחנו רוכשים קרקעות, היום אנחנו מחזיקים במעל קרוב ל-300 מיליון שקל קרקעות בחדרה, בנינו בחדרה, אנחנו עתידים לבנות עוד מאות אלפי יחידות בחדרה. ידוע, בגלל זה נלחמנו לעבוד איתך. ברוך השם, תודה על המילים. אתה יודע, כשאני התחלתי להיות יזם בחדרה, הדירות בחדרה, אתה יודע, באולגה על הים היו דירות ב-400,000, השיכונים, אתה יודע על מה אני מדבר. ובשכונת הפארק, אלי כהן, שכונת אלי כהן, ואני מדבר עוד הרבה לפני שבכלל אסיה חדרה הקימה את החוף הלבן, ואנחנו בנינו את כל מנחם בגין, את כל הסטריפ של לפני המלון שהיה ולפני כפר הים, אנחנו ראינו דירות בשכונת הפארק החדשות שיצאו לשיווק, 5 חדרים ב1,100,000, ב1,050,000, ב1,000,000 שקל, אם היית קונה את הדירות 5 חדרים הפשוטות יותר, וילה וי וכל האזור הזה. אנחנו רואים היום שאנחנו מדברים על 2.4, 2.5, 2.6,
כן. כל זה קרה באזור ה-8-7 שנים. נכון. זוגות צעירים כבר לא יכולים לקנות. אם פעם, עם 150, מה זה פעם? לפני 6-7 שנים, עם 150, 200, 250 אלף שקל, היית יכול לקנות דירת 5 חדרים בחדרה עם משכנתה של 800-850 אלף שקל. היום אתה צריך בשביל לרכוש את אותה הדירה, להגיע להון עצמי של 700 אלף שקל, וממילא הכסף הרבה יותר יקר. אז בעצם, מה הבשורה שאתה, כאחד שמחזיק אתר מאוד רחב, ומציע הרבה שירותים בליווי משקיעים, פריסלים ודירות יד שנייה, ונותן הרבה מאוד תוכן, וכל הזמן keep on going, נותן את העדכונים החמים למה קורה היום, איפה קורה היום, למה קורה היום, שוק הסחירות, שוק הדיור, שוק המסחר, שוק המשרדים, מה הבשורה שאתה נותן היום, ובחרת לעבוד איתנו, ביחס לאותם אנשים שיש להם את ה-150-200 אלף שקל, ועוד צריכים עוד אפילו בשביל להגיע לזה לגייס את ההון. שאלה יפהפייה. קודם כל, תלוי מי אתה, כל עניין לגופו. אם אתה מפריפריה או מעיר גדולה ציינת, ההון העצמי משתנה. עכשיו, לדוגמה, אם אני עכשיו ילד שגדל בראשון לציון, או ילד שגדל בקריית שמונה, ההון העצמי משתנה. פה עסקה X, נכון. פה עסקה Y. עכשיו, אני מלמד את כל המשקיעים שאני מלווה, קודם כל להפריד בין המקום שאתם רוצים לגור בו, לבין המקום שאתם צריכים להשקיע בו, לא רוצים להשקיע בו. למה? יש אנשים מסוימים שצריכים לעשות עסקה אחת, להכפיל את ההון שלהם, ולהגיע לדירת מגורים בעיר שהם רוצים לחיות. יש אנשים שצריכים לעשות 2 ו3 עסקאות, כדי להגדיל הון, ולהגיע לדירת מגורים שלהם. אז עוד פעם, עניין לגופו, מי היית בשלב הקורונה? האם הדירוג אשראי שלך נמוך? האם הגיוס שלך קשה? האם אתה צריך משכנתה, או אתה יכול בכלל להשתמש בהלוואה חכמה? גייסת הלוואה חכמה, עשית עסקה עם אדון ברטוב, חיים פרופרטים, הגדלת הון, יכול להיות שאתה גר בקריית שמונה, ומספיק לך כבר לדירת מגורים. ויכול להיות שאתה גר בראשון, ואתה צריך לעשות עוד כמה עסקאות. אז שוב, ברגע שאני מלמד אנשים שאפשר לגייס הון, גם אם אתה מסורב בבנק, גם אם הדירוג אשראי שלך נמוך, גם אם אתה גר בעיר מאוד מאוד יקרה שצריך בין 700 ל-800 אלף שקל רק הון עצמי. כל זה פתיר ברגע שמבינים את השלב שלך, את המצב הפיננסי שלך מדויק, ואיזה השקעה אתה צריך לעשות כדי להגדיל את ההון שלך במיידית. אולג, שאלה קטנה, דיברת על הלוואה חכמה. תגדיר לנו הלוואה חכמה שדיברת עליה. מה זה בעיניך? היום יש את הבנק האישי שלך, אוקיי? הבנק האישי שלך... לא כולם מכירים מה זה באמת הבנק האישי שלך. אפילו אני חושב שנראה לי לירון שאפילו אתה לא יודע מה זה. בוא נשמע, בוא נלמד. זה סוג של סטארט-אפ בעיניי. עכשיו, הבנק האישי שלך הוא קודם כל הבנק שאתה קיים בו, שיש לך חשבון בנק שם. קודם כל, הלוואה חכמה ניתן להשיג בתנאים טובים דרך הבנק שלך. לא, אבל מעבר לבנק האישי, יש את מה שאתה ואביתר עושים. אוקיי. על זה אני רוצה לדבר. שזה הדבר הכי נכון היום. תסביר. אוקיי, אביתר, לדוגמה. אביתר בן פורת, חבר יקר שלנו. שדרך אביתר הכרתי אותך, נכון. ודרך אביתר הכרתי את ההשקעות שלך ואת המיזמים הנפלאים שלך. תודה. אביתר בן פורת לימד אותי שגם כשקשה לגייס הון, וגם כשאתה מסורב בנק, וגם שהדירוג אשראי שלך מאוד נמוך, אפשר לפתור את הבעיה. אוקיי? עסקה לדוגמה איתך באנרג'י פארק, לפני שבועיים עשינו עם בחור נפלא מחדרה. נכון. אנשי פריפריה יודעים דירת מגורים יד ראשונה, דירת מגורים יד שנייה. הם לא מכירים עוד אפיקי השקעות. לא מכירים. נכון. לא דיברו איתם על זה, לא חשפו אותם לא לזה. לימדו אותם. לא לימדו אותם לזה. והם בטוחים שאם הם לא הצליחו לגייס משכנתה, הם לא יכולים לגשת לעסקת נדל"ן היום. אוקיי? אביתר לימד גם אותי וגם אותם שיש המון דרכים היום לגייס הון בהלוואות חכמות. הלוואות שהן לא נקראות משכנתה. הלוואות לכל מטרה. הלוואות לכל מטרה. יש המון היום בנקים שעובדים בשיתוף פעולה עם מגייסי הון כגון אביתר, ושם אנחנו יכולים לגייס הלוואות חכמות לכל עסקת נדל"ן שקיימת היום בשוק. ומה הריביות היום לעסקאות, להלוואות שהן אינן משכנתה, המשכנתה, אגב, זה דבר שאנשים לא כל כך מכירים ב100%, זה שיעבוד.
זה שיעבוד של הקרקע לטובת אותו הבנק, שיעבוד ראשון, יש שני שיעבודים, אז השיעבוד הראשון הוא שיעבוד מאוד מאוד אקוטי, הוא מאוד מאוד חשוב, למעשה הנכס שייך לבנק יותר מאשר הוא שייך לך, כי ברגע שאתה לא תשלם לבנק, אז הבנק יש לו את הסמכות לקחת ממך את הנכס. אז כשאנחנו מדברים על הלוואה חכמה, זה ללא השיעבוד, זה ללא המשכנתא. המשכנתא במקור של המילה היא שיעבוד. אוקיי, כן. ומשם בעצם אנחנו מובילים את אותו בן אדם שיש לו הון עצמי של 60,000 ש"ח, של 80,000 ש"ח, והוא רואה את עצמו ב4 שנים הקרובות לא עושה עסקת נדל"ן, אנחנו גורמים לו בעצם, נותנים לו אומץ, נותנים לו מורל, נותנים לו דרך, ומלמדים אותו איך לגייס הון ולהשקיע. יפה, אז הלימוד הזה של הגיוס הון זה משהו שבזמן האחרון התפתח הרבה יותר, כמו שעד לפני כ-15 שנה בכלל כמעט ולא היו יוצאי משכנתאות, היו כמה מאכערים. היום הנושא הזה הוא כבר מקצוע שמלמדים אותו גם אני בכל מיני מכללות, והוא הפך להיות מקצוע לגיטימי, נפוץ, תחרותי, מי שיותר טוב עובד יותר טוב, מי שיותר חבוב עובד יותר טוב, מי שיותר שירותי. אבל מה זה כבר? הפכנו להיות גם אנשים שהם מלמדים לגייס הון חכם, וזה גם הופך להיות מקצוע. אגב, למה זה קורה? זה קורה כי היום מאוד קשה להגיע כבר לנכסים במדינת ישראל, אז אם פעם היינו צריכים ללכת לבנק לבד, לעשות מסחר בין שני בנקים, והיום אנחנו צריכים יועץ משכנתאות, אנחנו כבר הגענו למצב שעם ה-60, 70, 80 אלף שקל שיש לנו, אגב, לפני כ-15 שנה, עם 20 אלף שקל הייתי קונה דירות בירושלים. בקטמונים, בבר יוחאי, בשטרן, באולצוונגר, בנווה יעקב, מי שמכיר, בפסגת זאב, בארמון הנציב. זאת אומרת, היום עם 60-70 אלף שקלים, שזה פי 3, בסך הכל עברו 15 שנה, זה הרבה זמן, אבל זה עדיין אפילו לא חמישית מחייו של אדם. אתה עם 60-70 אלף שקל אפילו לא יכול לקבל משכנתא, אתה צריך להבין איך אני מגייס הון חכם כדי להגיע לאדמה בפריפריה רכה, כמו חדרה נניח, או כמו קריית אתא או קריית ביאליק, בשביל שעוד כמה שנים בכלל הקרקע הזאת תהיה זמינה לבנייה, ותהיה שווה הרבה כסף. אז אנחנו היום מלמדים מה זה גיוס חכם של כספים, כדי שעם ה-60-70 אלף שקל האלה, אנחנו נוכל להיכנס בדלת של עולם הנדל"ן הישראלי, מה שרק מראה לנו שהמצב פה הוא לא... מה, איך לירון, איך אתה עושה לי עם הידיים? מה אתה רוצה להגיד? חבל שלא רואים אותך. שתתרחק טיפה מהמיקרופון, כי אתה... חשבתי שיש לך איזה משהו להגיד בנושא. לא, יש לי, אבל אני ככה נתתי לך להמשיך את המונולוג, לא קטעתי אותך באמצע, אבל בגדול, כן, לשים את הרגל בדלת, כמו ששמתי לך עכשיו את האצבע ביד המיקרופון, לשים את הרגל בדלת לפני שהיא נטרקת לגמרי, וגם עם ה-60, 70, 80, עוד אפשר ככה לגייס איזה הון חכם, מה שנקרא היום. אתמול במקרה... גם זה יהיה כבר לא אפשרי להיכנס ל... אתמול במקרה בחור מחדרה פנה אליי ואמר לי שיש לו 400,000 הון עצמי, והוא לא יודע איזה עסקה הוא יכול לרכוש. אתם דיברתם על 80,000 בסך הכל. היום אנשים בפריפריה לא יודעים לעשות עסקאות נדל"ן גם עם הון עצמי גבוה יחסית. הם לא מודעים, הם לא אמיצים מספיק, הם צברו את ההון הזה הרבה זמן. ביזע. הם עבדו עליו ביזע, והם צריכים בן אדם שהם יכולים לסמוך עליו, לשים את כל הביצים בסל אחד נקרא לזה. נכון. עכשיו, כשיש לך הון עצמי קטן, אז אין לך הרבה ביצים בסל. ואתה צריך להיות חכם כדי להתפתח בעולם הזה. אז אתה קודם צריך להבין איזה אפיק השקעה אתה יכול להיכנס דרך הדלת כמו שציינת, ואני חושב שזכויות בקרקעות זה דבר מאוד נפוץ עכשיו. משתחררים מהצבא, לוחמים בצה"ל, מתחילים עסקאות כאלה עם המענקים. נכון. אנשים מתחתנים, קצת מהמתנות של החתונה, מצליחים להתקדם קצת לעבר האפיק, מצליחים לצבור הון, אני קורא לזה, לעסקת נדל"ן הראשונה שלהם. יש הכנסות בחול, השקעות פסיביות בעסקאות בחול. אני פחות ממליץ, אני אוהב מאוד את מדינת ישראל. איך הרבי מלובביץ' אמר? נכון. לרכוש קרקעות רק בישראל. זה כל כך מדויק. עכשיו, 7% אני עוקב אחריך בפודקאסטים שלך. 7% מהקרקעות הן רק קרקעות פרטיות. נכון. אין הרבה קרקעות פרטיות. ראינו פעם שכונות ריקות, הכל מרחבים ירוקים. היום הכל בניינים. נכון. בנייה רוויה, משרדים,
אזורי תעשייה חדשים וכולי. יזמים לוקחים את זה ברצינות, לוקחים שכונות חדשות שמתפתחות בתוכניות מתאר וכולי, קרקעות צהובות וכולי, ומתחילים לשים שם את הביצים של הסל כביכול. נכון. כי אין להם דרך אחרת. הם לא יכולים היום להיכנס לעסקה של 700,000 משכנתה. הם אנשים שכירים. ההחזר החודשי ישבור אותם, הם לא יצליחו לעמוד בזה, ובשלב מסוים הם ינשרו מהעסקה. בדיוק. זה א'. ב' כל, אני חושב שזכויות לקרקעות זה עסקה נכונה נטו להגדלת ההון, להכפלת ההון, ובמקרים מסוימים אפילו לשילוש ההון. נכון. ברגע שבן אדם הגיע להון... אפשר גם להגיע לדירות, כן? בדיוק. בדרך הזאת שאנחנו ממשיכים גם לבנייה. ללא עלות בנייה, רק בעלויות בנייה נכון, כביכול. ללא עלות יזמית. אבל אם בן אדם בא נטו למטרה של הגדלת הון, יש לו אופציית יציאה. נכון. עכשיו רגע, יש לי פה איזו שאלה שהיא גם חידוד בנושא הזה. עכשיו משתחרר אותו קרבי מהצבא, מקבל מענק וקופץ לו איזה פרסומת כזאת בפייסבוק. עכשיו אולג דיבר פה על להכפיל פי 2, פי 3 את ההון וכאלה. אני רואה מודעה שמבטיחים לי שם פי 7, פי 10. 5. למה לא שווה לי ללכת על השקעה כזאת? אני רוצה יותר מהר, וגם תוך שנה, שנתיים, לא... את האמת שפי 7 עוד לא שמעתי בשנתיים. זה או בן אדם שרלטן, או בן אדם... אז צריך לבדוק קודם כל בעולם הקרקעות, יש הרבה פרצות, יש הרבה הונאה, יש הרבה אנשים לא מוסריים, כמו בכל תחום. בן אדם שרוצה להגדיל את ההון שלו, שנחשף לאיזשהו פוסט ממומן, או פוסט שלנו, שיש קהילה אורגנית מאחורי זה, יכול לשמוע, יכול ללמוד, יכול להבין, להחכים, להעצים את עצמו, ולהבין שזאת הדרך היחידה היום, להגדיל את ההון. אלא אם כן אתה עסקן ולא שכיר, ואתה יודע לייצר כסף, ואתה יכול להיכנס בעסקאות 20-80 עם יזמים בבנייה רוויה, ולהגדיל את ההון שלך, אבל זה מאוד מסוכן לאנשים שלא יודעים לייצר מחזורים גבוהים כל חודש. שכירים, משתחררים מהצבא, לוחמים, מבוגרים, צעירים, מבוגרים שיש להם נכס בלי משכנתה. נכון. רוב האנשים, הצעירים לא יכולים לרכוש נדל"ן. אנשים מבוגרים, יש היום את העניין המשכנתאות ההפוכות. תלמדו על זה, תקראו, תחכימו. אתם יכולים לרכוש לילדים שלכם בית לתפארת, בית נכון, שיוכלו להקים בו משפחה, לגדל ילדים ביישוב הדעת, והכל עניין של לבדוק פרטני מי אתה, מה המצב הפיננסי שלך, מה הדרכים שלך לגייס הון, ואיזו עסקה מתאימה לך כרגע, לא בעוד 5 שנים, כרגע, להכפיל את ההון שלך ב4 שנים הקרובות. אני מסכים כל כך, אני נהנה לשמוע את מה שאתה אומר, כי בעצם אם נסתכל על התוכן של הדברים, אתה מדבר על אותם אנשים שהם באמת גרים יותר בפריפריות הרכות, והחבר'ה שבאמת אין להם את הסיכוי, אם הם לא אנשי עסקים, אם הם לא עצמאים, אם הם לא מרוויחים סכומים גבוהים, היום בעולם הנדל"ן, חוץ מהאפיק הזה שאתה חקרת אותו לעומק, ובחרת ברוך השם ותודה לעבוד איתנו, ומעבר לזה שזה באמת אולי קצת פרסומת, אבל אולי לא, זאת בעצם הבשורה שלך. לאותם אנשים שאתה אומר, תראו חבר'ה, יש דרך היום, אתם עדיין לא מחוץ למשחק, זה לא פשוט, זה ייקח גם זמן, אבל זאת הדרך. זאת אומרת, אם בסופו של דבר אנחנו רוצים להיכנס לעולם הנדל"ן, היום בשביל באמת להרוויח כסף, אז בואו נלמד גיוס הון. בואו נלמד איך אנחנו לא מבזבזים כסף על שטויות. בואו נלמד מה זה משכנתה הפוכה, אולי נבקש מההורים לחשוב על איך, או אפילו ההורים לבד, יכולים לחשוב על איך הם עוזרים לילדים שלהם, גם אם אין להם כסף בכיס, אבל יש להם כבר בית שהוא ללא שיעבוד, שהוא ללא משכנתה. אני רואה לירון שאתה רוצה להוסיף כמה. בואו נדבר שנייה רגע, מה זה משכנתה הפוכה בכלל? מה זה הבנק מחזיר לי החזר חודשי כל חודש? מה זה משכנתה הפוכה? משכנתה הפוכה זה החזר שאומנם לא יורד לך כל חודש, אבל כביכול זה מצטבר מהערך של הבית. תסביר. להסביר. בסופו של דבר... כמעט כל הסטודנטים שלי במכללות, באוניברסיטאות, לוקח להם את 5-10 דקות להבין מה אני אומר. אז בוא תסביר אתה. אוקיי. מהי משכנתה הפוכה? ומה היא עוזרת? ומה התפקיד שלה בכלל? קודם כל לגייס הון. היום אנשים צעירים,
אין להם אפילו, עזוב נדל"ן, אין להם כסף להתחתן. נכון. דברים בסיסיים. היום אולמות אירועים מאוד יקרים. להקים אירוע, שזה נקרא חתונה בישראל, זה אירוע לא זול, לא פשוט, ומצריך המון אנרגיה. אז קודם כל, אם אתה משפחה עם 4-5 ילדים, וברוך השם הגעת לחתן את הראשון, ויש לך עוד 4 אחרי, אתה צריך הרבה כסף. נכון. נקודה. קודם כל, כדי לתת להם בסיס, להתחיל את החיים, לתת להם הון עצמי כדי להתחיל חיי משפחה, ולתת להם ביטחון ואומץ. חד משמעית. זה הפשט. בשורה התחתונה, משכנתא הפוכה עוזרת לך לגייס הון עצמי גם לקניית נכס. פתרת לזוג צעיר את המחשבה של לעבור כל שנה מסחירות לסחירות. אבל מה התהליך של משכנתא הפוכה? אני רוצה שהמאזינים שלנו יבינו. ללכת ליועץ משכנתאות. אוקיי. או איש פיננסי בישראל, להגיש את הנכס שלך, מגיעים להערכת שווי שמאי. מביאים שמאי על הדירה. בדיוק. נניח הדירה של ההורים שווה 1.5 מיליון, סתם אני אומר בחדרה, בשכונת ברנדס. בסדר? יפה מאוד. או 1.7 מיליון, בסדר? הנכס תקים משעבוד. אני בא הולך, מביא שמאי. מביא שמאי, ועל חשבון הנכס מגייס הון עצמי. יפה, אבל... בלי להביא כסף מהבית. זאת אומרת, מה שאנחנו אחר באים ואומרים, אם אני אסביר את זה במשפט 2, משפט 1, 2 משפטים, יש לי 4 ילדים, ויש לי דירה בלי משכנתא. אני יכול לגייס בערך 50%, נאמר, אם הדירה שווה 1.5 מיליון, אני יכול לגייס 750,000 שקל כנגד אותו הנכס, לשים עליו משכנתא, ולעזור עם ה-750,000 שקלים האלה, גם אם אין לי שקל לעזור לילדים, לרכוש קרקעות, לעזור להם בחתונה, לעזור להם בהון עצמי, אולי לרכישת דירה להשקעה בפריפריה הרחוקה, לא שאני חושב שזה הדבר החכם היום, אבל בסדר. לצורך העניין, אלא אם כן יש עסקת זהב, ואז זה תמיד נכון, אבל בעצם אתה אומר, תראו, הגעתם, הנדלן עלה, אתם שילמתם משכנתא הרבה מאוד שנים, יש לכם היום 1.5 מיליון שנמצא בקירות. בואו נראה איך אנחנו יכולים להשתמש בדבר הזה, כדי לעזור לדור הבא, כי אם אנחנו לא נעזור לדור הבא, כהורים, הם לא יוכלו להגיע. בעיקר אותם החבר'ה הצעירים שהתחתנו מוקדם, או שרוצים להגיע, או גם אם לא התחתנו מוקדם, רוצים להגיע מהר ככל האפשר, לאיזושהי דרך לעצמאות כלכלית. אני אפילו לא משתמש במושג הזה עדיין, כי הדרך לעצמאות כלכלית, רוברט קיוסקי אומר, חבר'ה, בואו, אין דבר כזה עצמאות כלכלית בשנייה. זה דרך חיים, ואני לא מכיר מישהו שעשה את זה על הנייר, ולא באיזה סטארט-אפ, פחות מעשור. אבל הדרך, ההתחלה, הנתיב, בו אפשר לעזור להם על ידי המנגנון הזה, שנקרא משכנתא הפוכה. הנה, אתה מסמן לנו את השעון. וגם, היום ילד צעיר יוצא מהצבא. הוא קונה רכב, נכון? למה? איזה תקדום? למה עכשיו, להתחתן ב-200-300 אלף? עכשיו, מימון מלא. שם יש רק ירידת ערך. חד משמעית. טויוטה, יונדאי, אני מדבר על המותגים הזולים, לא על המותגים היקרים. באותה דרך אפשר לרכוש זכות לדירה. חד משמעית. זה מטורף. ואנשים לא מבינים את זה. לא מבינים את זה. פה יש עליית ערך, פה יש ירידת ערך. אתה יודע... אותו כסף, אותו מימון. באמת, עד גיל 31, הייתי נוסע, וכבר היו לי כמה וכמה דירות, והייתי איש עמיד מאוד יחסית, חד משמעית בפער ביחס לכל החברים שלי ובני גילי. תמיד, אף פעם לא היה לי אוטו חדש. עד היום, אני בן 41, לא הוצאתי אוטו מהחברה. זאת שטות בעיניי. בגלל זה אתה איש נדל"ן מצליח. ותמיד נסעתי על מכוניות פשוטות, ולא עניין אותי השופוני, וזה עד שלא הגעתי למצב שההכנסות שלי הן פי כמה וכמה, ההכנסה הפסיבית, או גם אם זה לא הכנסה פסיבית, השווי שלי הוא כזה שזה לא מזיז לי, אוקיי? לאבד 40-50 אלף שקל ירידת ערך בשנה, או לצורך העניין לזרוק כסף במקום למימון של זכות לדירה נוספת, למאשר אין, זה כזה היה לי ברור, לא שעונים יקרים, ולא, הכי קשה זה להגיע למיליון הראשון. תודה חכמה, כי אמרת עצמאות כלכלית לא כזה קיים. וזה מה שמלמדים בעצמאות כלכלית וחופש כלכלי, המושגים שאנחנו שומעים הרבה ברשתות. קודם כל תהיה טוב במשהו, נכון. תמכור מוצר מסוים, תגרום לעסק להכניס לך הרבה כסף, ואז תתחיל עם עולם ההכנסות הפסיביות. בדיוק. עכשיו, אי אפשר להגיע לעצמאות כלכלית בלי שאתה טוב במשהו,
או מוכר מוצר מסוים. או אם אתה שכיר שמרוויח הרבה מאוד כסף בהייטק, ואתה לא צריך לפתוח עסק, או לא רק בהייטק, אבל לרוב היום אנחנו רואים שאין הרבה שכירים, פחות מ-25%, רק 25% הם שכירים ברמה הזאת, שיכולים להגיע למצב של השקעות ברמה. אבל להם יש את האופציה להלוואות חכמות. נכון, וזה דבר חשוב מאוד. לירון, אנחנו רואים שאנחנו בשליש האחרון של השיחה. השליש, אנחנו בשלוש דקות האחרונות של השיחה. היה כל כך. מהר זה עבר. רציתי להגיד לכם, בואו תיתנו איזה טיפ זהב, ככה באמת, נתת פה טיפ זהב עכשיו, חבל על הזמן, עם דווקא לא להשתמש בזהב בגילאים הצעירים, לחכות עם זה, שזה טיפ מעולה. אז אתה יודע מה, אני אמשיך את הטיפ הזה. תראו. כן. כשאתם צעירים, יש לכם הרבה אנרגיה. כשאתם צעירים, יש לכם יותר אומץ. אני לא חושב האומץ שהיה לי בגיל 18, יש לי אותו היום. יש לי את האומץ בעסקים הרבה יותר גדול, כי יש לי ניסיון ורזומה, אני מטורף בעסקים. ברוך השם, כן? אבל הכל ממנו. אבל האומץ שיש לנו, סתם נקפוץ בנג'י בטיול לפני צבא אפילו, או אני לא יודע מה, בסדר? כשאתה אבא לילדים, זה קצת אחרת, הגוף קצת אחרת, המים קצת אחרת, שיקול הדעת, איך אמר אולג, יישוב הדעת הוא אחר. תשתמשו באנרגיות האלה, אני אומר את זה באמת, גם אם זה למכור זמן, זאת אומרת, תעבדו בעוד עבודה, עוד 2, תחשבו על עוד איזשהו מיזם, על עוד איזשהו אפיק הכנסה, ולא לרכוש שטויות, לא לקחת הלוואות על שום תענוג, לא על טיול, ולא על אוטו, ולא על שעון, ולא על חופשה, ולא על הצעת ניסויים מפונפנת, ולא על כלום ושום דבר. 100, 200, 300 אלף שקל הראשונים, אתם אוספים אותם, גרים אצל ההורים, גרים לא יודע, בדירה הכי, תשתדלו לא לצאת מהבית של ההורים, בסדר? תהיו ילדים טובים. גם אל תהיו, מה זה לגור בבית של ההורים? תעבדו, אוקיי? ותשנו רק בבית של ההורים. אל תהיו בבית, אל תבזבזו כסף גם על יציאות מטומטמות, על מועדונים מטומטמים, על ג'ינסים מטומטמים, סליחה שאני אומר, על חולצות מפונפנות, על מותגים, על קעקועים יקרים, גם אם אתם אוהבים, זה בסדר, אז תעשו אחד, בסדר? אני אומר, תשתדלו, הכסף הראשוני מאוד מאתגר לאסוף אותו, ומאוד מאוד חשוב לדעת איפה לשים אותו, זה העתיד שלכם. החיים לא נגמרים בעוד מסיבה, שמתחילה ב9 בלילה ונגמרת ב1 בלילה, והוצאנו 300, 400, 500 שקל על בקבוק רגוס, כי היינו חבורה של 6 אנשים, או אני לא יודע מה. אפשר לעשות תחביבים בכיף ובזול, לשבת עם חברים, ליהנות מאיזה מסיבה ולשתות איזה בירה טובה, אבל תייצרו כמה שאתם יכולים עם האנרגיה, לא לקנות שטויות, לקנות שקט נפשי באמצעות השקעות חכמות. זה הטיפ זהב שיש לי. אולג? קודם כל היה לי מה זה כיף ומרתק, וחיכיתי לפודקאסט הזה. מעריך אותך שהזמנת אותי. אני מכבד אותך מאוד שבאת, תודה. לעונג. אני חושב שמשקיעים, הטיפ זהב שאני רוצה להישאר עליו, זה שמשקיעים צריכים להפריד בין המקום שהם גרים למקום שהם משקיעים. יש הסכמי גג, המדינה מעודדת השקעות בפריפריה. חד משמעית. המון יחידות, המון שכונות חדשות, והמון ערים יפהפיות שניתן להשקיע בהם. ובתחבורה, התחבורה משתנה כל הזמן, זה מדהים. מי היה מאמין שהעוזרת האישית שלי שגרה באזור חדרה, נוסעת ברכבת ומגיעה מהר יותר מעובדים שאיתי, שצריכים להגיע מהקצה השני של רמת גן, באוטו לוקח להם 40 דקות מרחוב הירדן, להגיע לבורסה, והיא גרה בחדרה, עוד היא עובדת בטלפון. זה מדהים. חוסכת זמן בנסיעה. חוסכת זמן בנסיעה, לא נוהגת, לא מוציאה כסף מיותר על דלק, על פחת. איך שלחתי אותך לבני ברק, לגבי הספר, אמרת, יואו, איך אני אגיע וזה? אמרתי לך, חיים, פתחו רכבת קלה, אתה זוכר? תוך כמה זמן היית בבני ברק מהבורסה? 6 דקות. אגב, הנה, סתם, הנה, טיפ זהב, סתם, אוקיי? זה לא קשור לכלום, אולי תצחקו עליי. אם אני יורד מהמשרד שלי ושל לירון, בבורסה שממש נמצא פה 100 מטר, ספר עולה לספר אותי 100 שקלים. 100 שקלים. יש 3 מספרות פה בבורסה, כל אחת לוקחת 100 שקלים, אם אתם רוצים את האמת, יש אחת שלוקחת 120 שקלים. הספר שלי... תספורת בחדרה עולה 50 שקלים. הספר שלי ושל לירון, בבני ברק, לוקח 50 שקלים. זה בסך הכל
20 דקות באוטו, 25 דקות, אבל בדרך כלל, ה-25 דקות האלה, זה הלוך חזור, זה 50 דקות, זה עוד חנייה אצלי בבורסה, זה אבל זה 50 שקלים. אז עכשיו יש רכבת שלוקחת, כמו שאמר לירון, בשתי תחנות, 3 תחנות. אתה נסעת, אני עוד לא יצא לי. זה מדהים. אבל הנה, אתם רואים, אני לא קמצן, אני לא זה. למה לשלם? הרי אני מסתפר פעם בשבועיים. למה לשלם 100 שקלים? אתה יודע על מה אתה משלם בבורסה? על השכירות, על הנדל"ן, על הקרקע. ברור. שעל המספרה יושבת עליה. ברור. זהו. עכשיו, אני לא אומר, בגיל, אני לא באמת ירגיש אם זה 100 שקל, תודה לבורא עולם, או 50 שקל. אבל מה אני בא להסביר? תהיו חכמים, תדעו לצרוך נכון. לא כל מה שרוצים הוא נכון, גם לא כל מה שצריך הוא באמת מה שצריך. אבל תחיו בכיף שלכם, ותעשו דברים חכמים עם הכסף שלכם, כי מה שלא תעשו היום, יהיה לכם פי 2 בגילאים יותר מאוחרים, שיהיה לכם פחות זמן לזה, יותר קשה לעשות את הדבר הזה, והמחירים יעלו. לירון, אני רוצה להודות לך, ולהגיד גם לך תודה רבה. אני רוצה להודות לך מאוד על זה שבאת. העונג שלי. שהגעת ופינית את הזמן שלך. זה היה איזשהו סוג של רומן כזה לא מוסבר. ממבט ראשון. כן, ואני מאוד מאוד שמח. ואני כן הייתי שמח שהדבר הזה יופץ כמה שיותר, גם אצלך, גם אצלי, גם אצל לירון, גם בפרופרטים בקהילה שלנו. קודם כל, כי אנחנו בשליחות. נכון. אנחנו בשליחות. אם אנחנו עוזרים לאנשים הקטנים שאין להם. מכרתי הרבה דברים בחיים, והייתי במגוון תחומים, אבל כל מוצר הוא היה ללא שליחות. פה אני באמת אוהב את מה שאני עושה. אני מרגיש צורך לכוון אנשים. זה מדויק כל כך. האמיתית בחיים. צריך לקנות בית לאישה, קורת גג לילדים. והטיפ זה למכור מכוניות, לוותר על חופשות בחול, ולצבור הון עצמי להשקעה ראשונה, כדי שיהיה לכם באמת כרטיס כניסה לעולם הנפלא הזה. אני מסכים איתך לגמרי. בעת הזאת אנחנו נברך את כל הקהל לשנה טובה ומוצלחת ומבורכת, ואם אנחנו עזרנו כאן למישהו שצעיר או לא צעיר, להבין איך נתנו לו אופטימיות, קצת מוטיבציה, נתנו לו קצת הכוונה, לדעתי שלושתנו עשינו את שלנו היום. זאת המטרה. שלכולם תהיה שנה טובה. שנה טובה. שנה טובה. שנה טובה. ומוצלחת. להתראות לכולם. ביי ביי.